בעזרת השם נעשה ונצליח, היום נעשה שיעור יחסית קצר על ענווה. כמה נקודות בתורה שכל התורה כולה היא כולה ענווה. כל התורה כולה היא כולה בלי סוף. בלי סוף ענווה, התחלתה, אמצעיתה. בכל פרשה ופרשה, והיום אנחנו נזכור את ספר בראשית, איך מכל פרשה יש רעיון אחד לפחות על ענווה. אז למשל בספר בראשית, בפרשת בראשית יש ביום השני, הקדוש ברוך הוא אומר למלאכים, הוא מתייעץ עם המלאכים. מה הוא מתייעץ עם המלאכים? נעשה אדם. מה זה נעשה אדם? מה, הם צריכים עזרה? הם צריכים סיוע? הקדוש ברוך הוא צריך עזרה, צריך סיוע? אבל בספר בראשית, פרק א', פסוק כ"ו, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. למה אתה אומר נעשה אדם? אלא זה דרך ענווה. אפילו הקדוש ברוך הוא לא אומר אני בורא עולם, אני הבוס. מתייעץ אפילו עם המלאכים שנבראו ביום השני, הפחותים, ללמד אותנו דרך של דרך ארץ. ואפילו שרש"י מביא שמכאן פתח לטועים, שכאילו חס ושלום יש שתי רשויות, הטועים שיטעו, העיקר שאלו שילמדו ענווה, ילמדו ענווה. זה רעיון פשוט שמוזווה מפורש בפסוקים. פרשה אחר כך, פרשת נוח, אנחנו רואים דבר מופלא. נוח גדול הדור, נוח בן 600 שנה. בן 600 שנה. נמצא בדור הכי רע. בדור הכי בהמי. גוזלים, נואפים, עושים ותשחט הארץ לפני האלוקים ותמלא הארץ חמאס. מגיע נוח והקדוש ברוך הוא אומר לו לך תבנה תיבה. אז אני יודע שאם הקדוש ברוך הוא היה אומר היום לאיזה מישהו מכובד, אפילו חבר כנסת, איזה שר או משהו, לך תבנה תיבה, זה פשוט הולך, מתקשר לחברה, מזמין, תיבה בנויה, הכל בסדר. מגיע נוח, בונה את זה במשך 120 שנה, עד גיל 600, ורק אז הוא נכנס לתיבה, הלו, מה אתה? אתה אדם מכובד, מה אתה עכשיו, נגר? ואז אוסף אוכל, ואז אמרת, מה אתה חסר לך כסף? אמרת, תבקש, יש לך ילדים, יש לך משפחה, יש לך תלמידים. אומר הכתוב בספר בראשית, בפרשת נוח, בפרק ו', פסוק כ"ב, ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוהים כן עשה. מה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, ללכת ולבנות ולטרוח ולעשות ולהשתגע ולזה וזה וזה, היום זה לא מצוי, היום זה לא מצוי. פעם הסטייפלר הגיעו אליו, התלמידים שלו אמרו לו, כבוד הרב, פרסמו בעיתון שאתמול הגיע אליך אורח, ואתה הלכת והכנת לו חביתה, והבאת לו גבינה, וסידרת לו את המיטה. וואו, סתפר, הסתכל עליהם כמו שמסתכלים על אוף מוזר. אמר להם, עוד מעט גם יכתבו שהנחתי תפילין. מה? זה מצוות הכנסת אורחים, אז מה אתם רוצים? מה אתם רוצים? זה מה שאמר להם הסטייפלר, אבל אנחנו היום לא רואים את זה, בגלל השוב של הפרסומת, של הרבנים, של זה, זה יותר קצת קשה לנו, מה, הוא יעשה בעצמו, יבנה בעצמו? זה ההבדל בין דורות קודמים לדורות שלנו. הלאה ב... פרשת לך לך, בפרשת לך לך, אנחנו רואים שאברהם אבינו, זה בעצם ההתחלה של הניסיונות של אברהם אבינו. אברהם אבינו עוזב את הארץ ואת כל המשפחה, וכל ניסיון של אברהם זה לבדוק כמה האגו של אברהם קיים. אגו של בן אדם מורכב מכמה דברים. אנוכיות, גאווה ושוויצריות. השתבות אגו. אנוכיות, בן אדם אוהב את עצמו. למה אוהב את עצמו? כי בהכרח המשפחה הוא מרגיש בנוח, אז הוא נשאר במשפחה. בגלל שאדם אוהב את עצמו, אז הוא עושה צעדים לשמור על אשתו. בגלל שאדם אוהב את עצמו, הוא שומר על הילדים שלו. אנחנו רואים אצל אברהם, איך הקדוש ברוך הוא שובר לו את כל האגו. תעזוב את המשפחה, לוקח לו את אשתו, שמישהו יתעסק עם אשתו,
לוקח לו את הילד, לשחוט את הילד, לשבור לו את כל היגו, ואברהם שותק. זה הניסיון הכי גדול של הענבה, שאברהם אבינו עמד בכל הניסיונות הללו, ובאמת, בפרשה אחר כך, בפרשת וירא, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לקדוש ברוך הוא, לא לחוקר במשטרה, בפרק י' פסוק כ"ז, ויען אברהם ויאמר, הננה הועלתי לדבר אל אדוני, ואנוכי עפר ואפר. כזה הענבה גדולה. אז זה גם בפרשת וירא, הניסיון הגדול של אברהם זה לשבור את האגו, לבוא ולהפוך לאפר ואפר. האפר אף פעם לא מתקומם ואומר, הלו, חוצפן, מה אתה דורך עליי? מה אתה? מי אתה בכלל? כמה אתה דורך עליי? אני יום אחד אני אדרוך עליך. לא כלום, אפר שותק. זה אברהם אבינו, מקבל ניסיונות כאלה קשות, אין לו משפחה. לוקחים לו את האישה, שזה גם האגו של האדם, מה אתה נוגע באשתי? אדם יכול להרוג מישהו שיגע באשתו. כי בגלל האגו, בגלל הגאווה שלו, בגלל מה זה? רק גאווה. ואברהם שותק. וזה גם ככה היה בניסיון העקדה, שכאילו הציווי לקחת את הבן. זה הרעיון הזה של האגו, של האדם. שזה בעצם עומק הניסיון של אברהם אבינו, והקדוש ברוך הוא רצה לבדוק האם הוא מבטל את האני שלו ברמה מקסימלית. פרשה אחר כך, פרשת חיי שרה. אנחנו רואים בפרשת חיי שרה את המיטה של אברהם, של שרה, ואברהם הולך לקנות קבר, והוא כבר היה נשיא אלוקים. ככה כתוב, שמענו אדוני, נשיא אלוהים אתה בקרבנו, בפרק כ"ג, בספר בראשית, פסוק ו', במפקח מה שאתה רוצה. אברהם אבינו לא מנצל לקחת כלום, ויקום אברהם, וישתחו לעם הארץ לבני חטא. משתחווה אליהם, למי? לכמה פלחים. ואז הוא בא אליהם, ומה אומר להם? גר ותושב אני עמכם, תנו לי אחוזת קבר, אני גר, אם תרצו אני גר, אם תרצו אני אהיה תושב, ישלם לכם את המס, את הארנונה, מה שתרצו. בבקשה, משתחווה, ועוד פעם, אם יש את נפשכם, בבקשה, תעשו לי טובה לקבור את מתי מלפניי. זה נשיא אלוקים, מה אתה? הם אומרים לך. איזה כבוד הוא נוהג באפרון? אברהם לא מחזיק מעצמו כלום, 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 כלום. דוגמה נוספת בפרשה אחר כך, פרשת תולדות. פרשת תולדות ביצחק אבינו. יצחק אבינו, שהיה בנו של אברהם, בוודאי גם ירש את מידת הענבה. איפה אנחנו באים ובודקים את מידת הענבה? היום, בדרך כלל, כל בן אדם מרגיש שחייבים לו הכל. אשתו חייבת לו, ההורים שלו חייבים לו, הילדים שלו חייבים לו. ו... הרבה פעמים הוא גם מגייס את התורה בשביל זה. איזה ראש ישיבה אחד הגיע פעם לסטייפלר, אמר לו שהבן שלו לא כל כך שומע בקולו. אומר לו, ואני אומר לבן שלי, אתה עובר על כיבוד אב ואם. מה אתה עושה? הסטייפלר שמע את זה, הזדעזע. אמר לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש? כל פעם שאתה אומר לו את זה, אתה מכשיל אותו בעבירה דאורייתא שלפני עיוור לא תיתן מכשול. במקום למחול לו, אתה אומר לו, אתה עובר על העבירה? הוא אומר, כן, אבל הוא לא מכבד אותי. הוא אומר לו, מה ככה מכבד אותך? הבן שלך יישרף בגיהנום בגללך, ואתה אומר לו, אתה מוסיף לו עוד עבירה? אז חוץ מהניסיון שבאמת בהתחלה לקחו גם ליצחק את אשתו, רצו לקחת את אשתו, הוא פחד מזה, בסוף לא לקחו. אבל הפחד התמידי הזה, בלי לבוא ולדבר... על הדבר הזה, לבוא ולהתקומם. וזה באמת שם היה כמעט שכב אחד העם את אשתך, כן היה בתכנון. ואחרי זה באים ומציקים לרועים של יצחק, ושוב פעם, יצחק שותק, אבל הגדלות, אני חושב, של יצחק, זה מה שמובא בסוף הפרשה, שיצחק מבקש מעשיו, בבקשה, תלך תביא לי משהו לאכול, ואני אברך אותך.
תחשוב, אבא שגידל את הילד שלו, יצחק כבר היה מבוגר, עשיו היה מעל גיל 40. אבא שנתן את כל החיים שלו בשביל הבן, מבקש ממנו ארוחה. עכשיו, מכאן אנחנו גם יודעים שלא כל יום יצחק היה מבקש ארוחה. למה? כי אם זה דבר סטנדרטי, אז למה לא נתן לו את הברכות לפני כן? הוא לא ביקש סתם דברים. אז הוא אומר לו, לך, צודה לי צייד ועשה לי מתמים, ואז אני אברך אותך. איזה ברכות? הברכות הכי ענקיות בעולם. ועשיו יודע מה זה הברכות שלו. הולך. בוא נחשוב, אדם שגידל את הבן שלו 40 שנה. יגיד לו, אתה יכול ללכת להביא לי, לקנות לי איזה מנה שווארמה, ללכת, לצוד לי משהו. אבא, מה תביא לי בתמורה? מה תמורה? 40 שנה גידלתי אותך, יא חמור. ובלי ראשי תיבות חכם מופלא ורב רבנן. זה חמור אמיתי. אדם, 40 שנה, אבא מגדל אותו, והוא אומר, אבא, מה תביא לי בתמורה? פה יצחק לא מחכה אפילו שעשיו ישאל. אומר, אני הולך לברך אותך את הברכות הכי גדולות. על ארוחה. איזה מידת ענווה זאת. אפילו מהבנים שלו הוא לא מצפה שיכבדו אותו בכזאת דרגה. זה פרשת תולדות. פרשת ויצא. כל הסיפור, אחד מהסיפורים הכי מופלאים בתורה, זה איך יעקב אבינו, לבן משפיל אותו, לבן מבזה אותו בפני כולם, כשהוא בורח סוף סוף, ולבן תופס אותו, אז כתוב, ואיחר ליעקב וירב בלבן, רב עם לבן. נו, איך אומרים היום? יאללה מכות, יאללה. יאללה מכות, יאללה. בוא נראה מה יהיה. אקשן, אקשן. כלום. ויען יעקב ויאמר ללבן, פרשת ויצא, פרק למד א', פסוק למד ו', מה פשעי מה חטאתי כי דלקת אחריי? כי מיששת את כל כלי מה מצאת מכל כלי ביתך. ואז הוא מספר לו, זה 20 שנה, כמה נשקעתי בך, כמה זה, כמה זהו. תן לו באבי אביו, תן לו בשיניים. כלום. זה מידת הענווה. מידת הענווה, מידת הענווה הגדולה. זה המריבה שלו. זה המריבה שלו. אותו דבר אנחנו רואים בפרשת וישלח. עשיו בא להרוג את יעקב. יעקב משתחווה אליו, שולח לו מתנות, עניינים. אתה יודע מי זה יעקב? הוא מקבל מלאך מהשמיים, סמך מהם, המלאך של עשיו. יעקב תופס אותו, אומר לו, אני לא מסכים לך ללכת. כדי שנבין מה זה מלאך, אמר פעם החפץ חיים, שהוא מקפיד אפילו על דיני פרוטה. פעם הוא ביקש דף מהצמח צדק מלובביץ', שהם היו בפגישה של הכנסייה הגדולה, מיד הוציא רובל רוסי, שילם לו על הדף. אמר לו, למה אתה משלם לי? זה חידושים של החפץ חיים, הספר של החפץ חיים, חידושי תורה. הוא לא כותב שתיים לחם, אחד גבינה, אחד חלב ושלוש שוקו. הוא כותב תורה, משנה ברורה. אמר לו, לא, אני קיבלתי על עצמי לא לקחת טובות מאנשים. למה? כי אם אתה לוקח טובות מאנשים, והם לא נותנים לך בלב שלם, אז זה גזל. אומר, ומגזל נברא מלאך, ומלאך אחד יכול לשרוף את כל ורשה. מלאך, מקטרג אחד, יכול לשרוף את כל ורשה, את כל העיר. אז אומר, אז מה, בשביל חתיכת דף קטנה אני אסתבך עם גזל? עזוב אותי, מה, אני אשרוף את כל העיר בגלל חתיכת דף קטנה? ככה אמר לו החפץ חיים. לכן אני לא מקבל טובות מאנשים, כל דבר משלם. אז גם לך הצמח צדק, תודה על המתנה, משלם. אז זה מלאך, וזה המלאך שקטן, רק נברא מעבירה. זה לא המלאך הסמך מהם, שהוא המלאך הכי מפחיד, הכי גדול שיש. ומה עושה לו יעקב? תופס אותו, לא שולח אותו. לא שולח אותו. אומר לו, שלחני כי עלה השחר. שלח אותי. תעשה, מה אתה? מבקש ממנו רשות. בפרק למד ב', בספר בראשית, פרק למד ב', פסוק אף זין. אומר לו, לא שלחך. לא משלח אותך. אז תבין איזה חזק הבן אדם. יש לו מה לחשוש. חוץ מקבלה מעשית שהוא ידע, והיה יכול להפוך את עשיו לגל של עצמות. אז מה אתה עכשיו בא, עשיו, מכילה, מכילה, כל מיני התרפסות, תן לו בשיניים, כמו שאומרים. לא. מידת ההנהגה. פרשת וישלח. הרי לנו שוב ההנהגה של האבות כחוט השני, עוברת בהכל, בין כל האבות,
באופן מופלא ביותר. פרשת וישב, יוסף הצדיק, מסכן, מוכרים אותו האחים. אבל למה מוכרים אותו האחים? הם מקנים בו, יוסף יודע שמקנים בו, יוסף יודע ששונאים אותו, והוא נזהר מהם. אבל יום אחד אבא קורא לו, בפרק למד זין, בספר בראשית, פסוק י' ג', ואומר ישראל אל יוסף, הלא אחיך רואים בשכם לך והשלחך עליהם, לך. עכשיו יוסף יודע שהאחים שלו חמומי מוח, שמעון ולוי, הוא מפחד מהם. הוא יודע שכולם יותר חזקים ממנו. הוא היה יכול להגיד לו, אבא, אני לא מרגיש טוב, אבא, כואב לי הבטן, אבא. ויאמר לו, הנני, מילה אחת, כן אבא, מה שתרצה. כזה ביטול. ואמר לו, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן והשיבני דבר. ביטול מקסימלי לאבא. אבא אומר משהו? היום אבא אומר משהו לבן שלו? אבא לא בא לי. מה זה לא בא לי? ביקשתי. אבא תעשה אתה. מספרים איזה בדיחה. היה פעם אבא ביקש כוס מים. ביקש כוס מים. אז הילדים אמרו, מי יזכה במצווה? אז הבן הבכור אמר, בוא נעשה תחרות. מי שייתן הכי הרבה כסף יזכה במצווה. כמו פתיחת ההיכל. לאבא כוס מים. 10 שקל. מסכן, האבא צמא. הלב, אפשר כוס מים? רגע, אבא, מכילה, אל תפריע, אנחנו מוכרים פה את המצווה עכשיו. 10 שקל לאבא פעם ראשונה, 12. 15. 30. בסוף ב-50 שקל מכרו את המצווה, האבא מסכן. מים, מים אני רוצה. מים, מה אתם מוכרים לי את המצווה? מים. ואז הבכור זכה, אבא, אני מכבד אותך במצווה, בכבוד. קום תביא לעצמך כוס מים. היום אין מושג כל כך, שפלות, אבא אמר, הנני. זה יוסף. זה יוסף. זה העמידה הנפלאה הזאת של מידת הענווה. אבא אומר, הנני. בלי, כן, מתאים לי, לא מתאים לי, כן, לא, למה לא? פרשת מקץ, שוב פעם אנחנו מתפעלים מהענווה של יוסף, כשהוא יוצא מהבור אחרי שזרקו אותו לבור בפרשת מקץ, פרק ממא, פסוק ט"ז. ויען יוסף את פרעה לאמור, בלעדיי אלוהים יענה את שלום פרעה. פרעה אומר לו, שמעתי עליך, אתה יודע לפתור חלומות, אני אם תפתור לי, אני אעשה לך, אני זה. אומר לו, אני לא יודע כלום, אני כלום לא יודע. אלוהים יענה את שלום פרעה. הלו, תגיד לי, אתה טיפש? מה אתה עושה? אתה אומר לו, אתה לא יודע? הוציא אותך עכשיו מבית האסורים, תוך שנייה אוכל להגיד לך, אדוני, זורקים אותך חזרה. זורקים אותך, תחזור למקום שממנו באת. למה באת אם אתה לא יודע? אלוקים יענה את שלום פרעה. פרשת ויגש, אחרי שהאחים מגיעים, בפרק ממהי, יוסף מתגלה אליהם. בפרק ממהי פסוק א', ואז הוא אומר להם דבר מופלא. ואתה אל תעצבו, ואל ייחר בעיניכם, כי מכרתם אותי הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. היסוד של כל הענווה הזה, אומר ספר החינוך, למה לא תיקום ולא תיתור? תדע, יש בוס עליך. הוא ניהל את הכל. ענווה, זה אומר, אני שליח של אלוקים, אם אלוקים בא וסידר לי משהו בחיים לקבל איזה בומבה ממישהו, איזה עצב, איזה משהו, אין אני. זה רצון השם. ויוסף מפייס אותם, אל תיקח קשה. זה כמו בן אדם בא, נותן לחבר שלו מכות, זה שקיבל מכות, קם ואומר לחבר שלו, אל תיקח את זה קשה שהרבצת לי מכות ועוד רגע הרגת אותי. אל תירגע, תירגע. קח כוס מים, תשתה. מוכרים אותו, מכרו אותו. לישמעאלים, לסוחרים, לפוטיפר, למצרים. והוא בא אומר להם, אל ייחר בעיניכם, אל תיכסו, אל תעצבו, נו נו, די די, תהיו, תהיו בי. חיוך, חיוך, יהודה, חיוך, רובן, שמעון, שמעון, נו נו נו, עזוב, מה שהיה. הלו, תקפיד עליהם, זרוק אותם, מה? כלום, זה ענווה. אין אתם, יש רק השם. אין אני, יש רק השם. וזה הדבר המופלא שאנחנו רואים אצל יוסף הצדיק, שגם ירש במשך הזמן את המידות מיעקב. אביו
והוא אחד מהשבעה רועים שאנחנו מתפארים בהם. הפרשה האחרונה בספר בראשית זה פרשת ויחי. פרשת ויחי יש שם כמה וכמה דוגמאות לענווה. אחד מהדוגמאות זה יעקב מגיע ומבקש מיוסף, אל תקפיד עליי. בפרק ממחת פסוק מזין, ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל בארץ כנען, לא אכלתי לקבור אותה, כי היינו עליהם הדרך, אני מתנצל. בבקשה, בבקשה, מתנצל. יעקב הצדיק, גדול הדור. גדול הדור, גדול הדור. כולם אוהבים אותו, כולם מעריכים אותו. לא, אם יש לך איזה קפדה עליי, מחילה, סליחה. דוגמה נוספת, כתוב במדרש, שהוא יעקב, לא הוכיח את ראובן רק עד רגע המיטה שלו. ראובן בחורי אתה, בפרק ממתת פסוק ג' כוחי וראשי תוני יתר סרט ויתר אז, פחד כמיים אל תותר, כי חיללת, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצוי עלה. אומר המדרש, למה הוא לא הוכיח? כי הוא פחד שראובן ייפגע וילך להיות עם עשיו. עד כדי כך. עכשיו בוא נחשוב היום. היום הילד מעצבן את האבא. האבא נותן לו סתירה במקום. אחר כך הוא חושב, וואי, מה עשיתי? למה? כי האבא לא מחנך. האבא מה עושה? האבא נפגע. חוצפה, אמרתי, ביקשתי. אתה לא עושה. מוציא עליו את העצבים. מוציא עליו את העצבים. תגיד לאבא, תתאפק. תוכיח אותו לפני שתמות. עוד 30 שנה תוכיח אותו על זה. תגיד לי, אתה טיפש? מה אתה? בא יעקב מראה לנו, חינוך ילדים זה לא אגו. חינוך ילדים זה לא מה שאתה מרגיש, אינסטינקטים. אין. אין אגו, אין יעקב. אומר לו, אתה עשית מעשה לא בסדר, אני צריך להוכיח אותך, אבל עכשיו, ברגע האחרון, לפני שאני מת, אני עושה את זה. איזה ענווה זאת. פגעו באבא, החליפו לו את המיטה, כאילו החליטו לאבא איפה לישון. עם איזה אישה להיות. אתה תגיד לי, אתה חוצפן, אתה נכנס לי למקרה הכי אינטימי, הכי אישי שיש? שום מילה במשך כל החיים. זה מראה כמה יעקב לא החשיב את העני שבו. מה הסוף של יעקב? בלוויה שלו. כתוב במדרש, בפרק נון, בפרשת ויחי, המדרש של הפסוקים האלה, שכל המלכים הגיעו מכל העולם ושמו את הכתרים שלהם. אחרי שהם ראו את הכתרים של כל מלכי מצרים, כולם נכנעו. למה? כי יעקב סוד הענווה. למרות כל גדלותו, כמו שראינו, לא התגאה, לא עם לבן, לא עם עשיו, לא עם הבנים שלו, לא עם ההנהגה שלו, עם כולם, עם כולם, עם כולם. ההשפעה שלו במיטה הראתה עוצמות אדירות. וכל המלאכים פתאום הרגישו ענבים, כולם מורידים את הכתר, נמצאים שם. זה סוד הענבה שאנחנו רואים למשך כל ספר בראשית, וגם כמובן מי שיתחיל את ספר שמות על משה רבנו, שהוא שיא הענבה, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם, אשר על פני האדמה. ועל זה האדם צריך לדעת ללכת בעקבי הצון. שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך, אדם צריך ללכת בדרכי אבותיו, לדעת, אתה לא בוס פה, יש מישהו אחר שמנהל את העולם, ענווה ואמונה והשגחה פרטית הולכים ביחד. כשאתה יודע שיש מישהו וזה לא אתה, אז אתה לא מקפיד על אף אחד. אתה לא כועס, אתה לא מחשיב את עצמך. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם שנזכה ללכת בדרכי אבותינו. אמן כן יהי רצון.